שלום לכם וברוכים הבאים למקלות הכסופים. היום נדבר על דברים מעצבנים. אז בואו נתחיל. לא רוצה. התבאסתי. זה מעצבן. לא, אתה מעצבן. יופי. בואו נמשיך. עוד דבר מעצבן. שאלה קטנה, למה? למה? זה גם מעצבן. לא, למה אתה חי? אל תדאג. ובואו נמשיך לדברים משמחים. מה יכול להיות משמח בזה שאתה חי? לא יודע, נמצא משהו. מה בדיוק המתנה, הרובה? כדי שנוכל להתאבד? לא דווקא רימון. יד. יותר גרוע. רימון שזורקים עם היד וזה פצצה. כן, מכיר את זה. אז ביי ותצפו בפרק הבא של המקלונים הכסופים. וכנראה אני לא אהיה פה. ביי.